בחודש שעבר, מי שהיה פה, כל האנשים שישבו כאן סיפרו על תקופות שונות בראש פינה. זה התחיל ב-1878, ונינו של אלתר שוורץ, יעקב אלה, סיפר. חבר אליו אברהם אלה גוטפריד, שהוא גם גאוני, שילב לביתר. היו כאן עליית חצבי, יהודה לב ואביגדור. היה מוישה ממן, היישוב הישן מצפת, שכאן ממשיך אותו אחיינו, יוסי. ומי עוד היה שאני אזכור? אמרתי, מוישה, יהודה, כן, אוקיי. בכל השיטוטים שלי בארכיון, קשה מאוד למצוא חומר בנושא שהיה די משמעותי בראש פינה. המושבה שינתה פנים באוכלוסייה גם כשהגיעה עלייה מחצביה וגם כשהברון חשב שחסרים פה עסקים קטנים. אז יש לנו כאן צאצא של עסק קטן, פלי, שכולנו מכירים, והוא יספר לנו את סיפור משפחתו. ערב טוב לכולם, אני שבאבו רפאל, בשם פלי קוראים לי כאן. אני ממשפחת שבאבו. משפחת שבאבו הגיעה מספרד בשנת 1539 לשפרעם. שם היה יישוב יהודי בשפרעם, ועד היום עוד קיים שם בית הכנסת ובית אלמין יהודי. הבית הכנסת הוא שמור, הוא לא מתפעל, אבל הוא שמור. אחר כך בשלב מסוים, משפחת שבאבו עלתה לצפת, לא ידוע באיזה שנה בדיוק, עלתה לצפת, ואבא שלי הוא נולד בצפת. אבא שלי היה במקצועו חיית, ובראש פינה היו צריכים בעלי מקצוע זעירים, ודאגו כנראה להביא את האנשים. ואבא שלי ירד מצפת לראש פינה, זה גם לא ידוע באיזה שנה, והוא היה חייט של המושבה. הוא היה תופר בזמנים ההם. וכאן היו, אז היו תופרים כי לא היה לקנות. הוא היה את הסחורה שלו מביא מצפת, הוא היה עולה לצפת, ומביא את הבדים ותופר ברחוב העליון כאן. אני הייתי אז בזמנו ילד קטן מאוד, הוא היה לוקח אותי לצפת ושם אותי למשמרת אצל משפחת פרג'ון שמה, והיה הולך לקנות את הבדים ואחר כך חוזר עם האוטובוס ומחזיר אותי הביתה. וככה הוא פרנס את המשפחה, ובשלב מסוים גם היה לו עוד איזה תחביב שהוא היה פותח בקפה, בדרך כלל היו כאן באים, ואנשים מאמינים, היו מאמינים בזה, פותח בקפה, וגם ערבים מהכפר היו יושבים אצלו, מג'אונה, והיה פותח להם בקפה. ואחר כך, מספר, מה עוד רציתי להגיד? הוא נולד בצפת, אני סיפרתי את זה, כן, ו... אולי תספר גם על הצד של אימא, הרי כן, יש לך מהצד של אימא. אחר כך אני אספר, שם כל העבודה של התפירה, זה הייתה מכונה של זינגר ומגהץ על פחמים, זה מה שהיה. והאימא שלי התפרנסה, היא הייתה צריכה גם לפרנס את המשפחה, היא הייתה הכובשת של המושבה. כל יום היא הייתה, מזמינים אותה לכביסה. כל משפחה הייתה מזמינה אותה כל יום למקום אחר, היו שמים דוד בחצר על עצים מחמים והיא הייתה מכבסת. היא הייתה מכונת כביסה וככה היא פרנסה את המשפחה גם כן. אבל בעצם כן. גם סבא שלך היה כאן. כן, סבא שלי, זה אבא של אמא שלי, הוא נולד בצפת ואבא שלו הגיע בשנת 1860 לצפת, וסבא שלי ניסים היה, הוא נולד בצפת, הוא ירד לראש פינה והוא היה שמש בבית ספר, אז קראו לזה שמש. סבא שלי הגיע מצפת, אבל אבא שלו הגיע מפרס
מהעיר שקוראים לה שירז, ב-1860. האבא שלו הגיע, רפאל מזרחי, הגיע ב-1860 לצפת, והוא נולד בצפת. היה 40 שנה שמש בבית הספר, והוא התחתן עם אישה בשם מרגלית, שהיא ממשפחת אבו בצפת. מה היה תפקידו של השמש בבית ספר? שמש בדרך כלל היה תפקידו ככה לפתוח את הבית ספר, לדאוג שם שהכל יהיה בסדר ולצלצל בפעמון, פעמון יד, היה מצלצל לכניסה של התלמידים וגם ליציאה להפסקות. אבל בעצם המקצוע שלו, ולי, המקצוע שלו לא היה שמש. כן, הוא היה שמש וחוץ מזה, מתחת לבית ספר היה מין מבנה כזה, חדר גדול. עד היום יש שם הרכב. עד היום, ושם היה, הוא היה פחח במקצוע, ושם הוא עבד פחחות, היה עושה מרזבים, והיה עושה תבניות ללחם, כי הבת שלו האחרונה נשארה בבית לבדה, והיא הייתה עופה לחם בטבון. הוא היה עושה מרזבים, תבניות ללחם, כל דברי פח. זהו. אם מישהו רוצה לשאול משהו את פלי, אפשר. אפשר להשלים רגע. אז אהרון יושב כאן כמספר הפרפראות, ועוד דברים שאחרים לא הזכרו. אז עכשיו אתה תשלים את פלי. תן לו את המיקרופון. אתם יודעים למה הוא עומד. הוא כמדריך טיולים, כשהוא רואה שראש של מישהו מתנדנד וישן, הוא מפסיק לדבר. נכון. מה שרציתי להשלים את פלי, חברי הטוב. בבקשה, דבר לך. מה שרציתי להשלים את פלי, אני נשמע היטב? כן. אז ככה, אמא שלו, לנו הייתה קבוצת כדור אף בראש פינה. יום בהיר אחד, הוא אומר לאמא שלו, אני הולך לשחק כדור אף. היא אומרת לי, וואלה, וואלה, עכשיו תלך לשבור את האף? היא אומרת לו, זה לא בסדר. נכון, וזה הזכרתי לו, וקיוויתי שהוא יספר את הדבר הזה. אז הוא שכח. רבותיי, הדבר ראשון אני אומר לכם, קוראים לי אהרון בלום, ואני עומד נפעם בפני הקהל הזה, שחלק רב אני לא מכיר, ובכל זאת באו לשמוע אותנו, וחשוב למהלך בראש פינה, ואני לא יודע מה ילך עוד, אבל מה שהיה עד עכשיו. אני אתחיל בקטע המשעמם, וברשותכם, אם אני ארגיש שקשה לי לעמוד, אז אני אדע גם לשבת. כי ככה אני רואה... סליחה, אהרון, כן. זה רק בגלל גילו אני מרשה לו להתפרץ, מפני שזה לא התור שלו. אני אמרתי למרשעת הזאת, תני לי לדבר. היא לא נותנת לי, אמרת, את כמורה יודעת שאם לא נותנים לבן אדם להתבטא, תהיה לי ילדות קשה, תהיה לי, זה לא... אז אנחנו סיכמנו משהו. אתה יכול להתפרץ מתי שאתה רוצה. נוסף לכך, הדודים שלה הם גם דודים שלי. ולא נסבך אתכם. ויש לי פה עוד, באו עוד נתיבים, עוד בני דודים של רעייתי, מנתניה. אני ממש באמת נפעם. אז אני אתחיל בקטע המשעמם, אני אתחיל. קטע המשעמם זה סבא שלי בא מרומניה. כן? אני לא נשמע אתם? כי יותר מדי קרוב זה יהדהד לכם באוזניים, ולא בשביל זה באתי. אז הסבא שלי בא מרומניה, סבא אחד, מצד אחד. הוא יסד את ראש פינה, יעקב בלום, קראו לו גם יעקב גזוזניק, ואחרי 20 שנה הוא נסע למוינשט להביא את האבא שלו, קיבל טלגרמה שהאימא נפטרה, הוא הביא את האבא שלו. כלומר, סבא רבא שלי, סבא שלי, אבא שלי, עליהם השלום כולם, זה מצד אימא שלי. מצד אבא שלי. מצד אמא שלי הביאו לראש פינה רב. הוא היה רב, קראו לו רפול דיין, הכהן. זה היה סבא רבא שלי. וסבתי, שרה, חיתנו אותה עם חתן נחמד. רוצה מים? כן. תודה, ידעתי שיש להם לסבוך. אז הסבא השני, הסבא הרבא, קראו לו רפול דיין, הזכרתי לכם ברגע זה, והייתה לו בת, קראו לו שרה, זו הייתה הסבתא שלי, וחיתנו אותה עם איש, עם איזה עילוי, עם משפחת זנדרמן מצפת, משפחה מאוד מאוד עתיקה, שהמוצא שלה, מי שקרא את הטרילוגיה של בר יוסף, ששת ימים עומדים ואריק סומת על נושא צפת, אז הוא מספר על הרעש הגדול שהיה וזה, והגיע גם עד לשורשים העמוקים ביותר של זה. של משפחת זנדרמן מצפת, וזה היה זה. אני לא אספר יותר על הסבא הזה, כי רותי יודעת למה.
גם אני, אני אמשיך לספר. וזה, ואם כן, אז אני מדור רביעי מראש פינה משני הצדדים. לימים, אבי, ב-1938 פורעים ערבים, זה היה במאורעות 36-39, פצעו את אבי פציעה קשה מאוד, ואני הייתי ילד בן שמונה, ככה נחבא אל הכלים, ובעניין הדיבור בכלל, הייתי שותק. אמא שלי תמיד הייתה מתפארת בילד הקטן שלה, אני הייתי הצעיר ביותר, אמרה, רוני קרא לי, רוני שלי, צריך לשלם לו שיפתח את הפה. כשהוא פותח את הפה, צריך לשלם לו שיסגור אותו. אז אני ברשותכם, אם אני אעייף אתכם, תרגישו לא כך טוב, אז אני אפסיק. בסדר? עכשיו, מכיוון שיש לי פה קרובי משפחה כל כך נכבדים, מנתניה, זוהר ורעייתו היפה וכל השאר, אז אני אזכיר גם את רעייתי, את אשתי. הייתי נער צעיר ב-1953, חבר אגד, כל אחד מתפאר בראשוניות שלו. אז אני הייתי חבר אגד הראשון בראש פינה, ואחריי באו כל החבר'ה, יהודה ופלי וכל החבר'ה, ומוטי. אתה הכנסת אותם. איפה מוטי? הנה, ומוטי, כל אלה. לא, חלק אני סייעתי, חלק המלצתי וחלק, הם באו אליי, זה לא הפריע לי שום דבר, חברים באגד. אחרי 53 הייתי נער צעיר, חבר אגד, 53, אז הייתי קיסר של ראש פינה, חבר אגד, כל אנשי ראש פינה רצו לשדך לי את הבנות שלהם, הייתי ממש זהו, והייתה לי חברה, משפחת פיינשטיין, קראו לה אורה. קוראים לה? אורה. קוראים לה. קוראים לה אורה. עוד קוראים לה, את צודקת, עוד קוראים לה. זה נכון, סליחה. לא, אני רוצה להגיד לכם, לפעמים העברית לא כל כך ברורה אצלי, אז אני טועה פה ושם, אלוהים יסלח לי. בקיצור, המקרה הזה, למה אני מספר? כי זה היה מקרה מכונן בחיי, 1953, ודוד, היה לו אבא, דוד, שכולנו פחדנו ממנו, היה כזה איש כזה, פחדנו ממנו, בקיצור. ויום אחד היא באה לי ואומרת לי, תראה, האבא שלי לא רואה בעין יפה זה שאני מאחרת בנשף יחד איתך. אני אומר לה, אז למה לא מוצא חן בעיניו? הוא אומר, הוא לא יודע בערך מה שאתם עושים בלילה וזה, אז הוא נורא מודאג. אז מה לעשות, מה לעשות? אני אומרת, אולי נתחתן. נתחתן? אמרתי, לא, אולי, בסדר. מה אני צריך לעשות? אז היא אומר לי, דבר ראשון, אתה צריך לבוא ולבקש את ידה של אמא, זהו, של הבת שלו. אז מתי? היא אומרת, תבוא באחד השבתות ואנחנו נזהו. טוב, שבת הראשונה באתי לשם, לבשתי את המכנסי חאקי של קאטה הכי חדשות שיש לי, עם הקפת, זורים היינו קפלים, עם החולצה הרוסית, כי הייתה לי חולצה רוסית לאירועים מיוחדים, וסנדלים חדשות וזה, ובאתי אל דוד פיינשטיין הביתה. שולחן ערוך, ואימא שלו הייתה ידועה, זוהר ודאי יודע, ידעה לעשות סמבוסק, טובים מאוד, וישבנו שם, והוא הביא, והוא שם על השולחן, בכל ענות גדולה, בקבוק של אבו רזלן, אתם יודעים מה זה אבו רזלן? זה הערק, הערק השפתי, אבו רזלן, זה היה שני צבעים על זה. והביא שתי כוסיות, לי ולא, ושם לי, תשתה. הוא אומר לי, אז שתיתי ערק, שתיתי, וכל הזמן אורה דוחקת בי ואומרת לי, נו, תגיד כבר, תגיד לאבא שלי. אז אני עזרתי אומץ ואמרתי לו, דוד, תשמע, אני באתי לבקש את ידה של אורה. אומר לי, חייב, קח אותה קומפלט. אהרון, עכשיו נעשה הפסקה קטנה, אתה תשב, אני אקרא לך שוב. טוב, בסדר. עד כאן רבותיי. אם סבלתם אותי עכשיו, אז אולי תבואו לסבול אותי קצת יותר מאוחר. תודה. תודה רבה, אהרון. מי שגדל בראש פינה, בטוח עבר על יד הווקשטל של אבא של גבי, המסגריה. כשחשבתי על גבי, הרגשתי את ריח הקרבית עולה לי באף, ואת האבנים הלבנות התוססות האלה שהיינו שופכים עליהם מים ואז הריח היה נכנס לתוך האף. ועכשיו גבי יספר סיפור משפחתו וכמובן אי אפשר בלי הווקשטל. גבי, בבקשה. אחת, שתיים, ערב טוב לכולם. הסיפור של
משפחת אהרון ויינשטיין הנפח, מתחיל בעצם בשלהי 1881 באוקראינה. ואז בתחילת הפרעות, הסבתא רבא שלי, חווה ויינשטיין, הייתה אז אלמנה, עם שלושת הילדים שלה, מצטרפת לקבוצה של 50 משפחות, עולים על אוניית מפרס באודסה, ממשיכים לאזמיר, מגיעים לאקו, ובאקו על חמורים ופרדות לצפת. בצפת מקבלים אותם בסבר פנים יפות, והכל שמח ונחמד. לאחר תקופת זמן מסוים, החליטו האח והאחות, אהרון ויינשטיין ובתיה, אחותו, לרדת לראש פינה. כשהאח השלישי שמעון, שזה גם אגב הקשר שלי למשפחת חזן דרך שמעון, השמעון הזה יורד למצרים, ושם אחד הבנים שלו מנהל בית מרקחת, אחד מהבן השני הוא ראש הקהילה היהודית, ובן שלישי סתם עורך דין. נחזור לראש פינה, אהרון ויינשטיין רוכש בכספו, לא קיבל מענק מהברון, שתי חלקות אדמה, ועל אחת מהם בונה את המסגריה שנקראה הווקשטל, סירוס של שם בגרמנית, של מין וורקשטל, משהו דומה לזה. ורוכש את הציוד שהוא צריך, שזה היה... חשוב שתאמר איפה זה עומד, כי זה עומד עד היום. זה עומד עד היום, נכון. ורכש לו מספר פריטים ששימשו אותו לתחזוק של עגלות העיקרים, המחרשות, וכל הציוד החקלאי האחר, משום שהחקלאים אז, אלה לא היו חקלאים, הם לא ידעו שום דבר, והסבא, אללה ירחמו, שימש ההורים ותומים שלהם בכל הנושא הזה. היה לו מפוח פחם, שכל ילדי ראש פינה עברו אצלו עם המנואלה בסטאז', היה לו שם סדן ענק, והייתה לו מקדחה, הבויר משין הגדול, מין מקדחה של 3 מטר, עם גלגל תנופה, שהיית מביא אותו גם כן בתנופה כזאת, וכל גיבורי ראש פינה עברו שם, כולל אנחנו כמובן. ואיך נאמר, אני כבר רשמתי לי מספר פריטים שאני מוכרח לחיות. בינתיים, מי שלא מכיר את הבית, הבית עומד עד היום, זה בעצם בית המוזיקה, המוזיקאים של מחר של אנה. והווקשטל נמצא מאחור איפה שכתוב היום שם הבית של גלעד, גלעד רחמני. זה בעצם מתחת לבתים של רחמני ושל בן דוד, ובית המוזיקה זה הבית של בורך, כן. לסבי היו 7 ילדים. איך? לא שמעתי אותך? לא, פשוט לקרב את המיקרופון. מבין 7 הילדים של סבי אהרון, אבי ברוך ואחיו הבכור אברהם הוכשרו כנפחים ועבדו יחד עם הסבא. לימים לאחר מות הסבא נשאר אבי לעבוד בנפחיה, ושניים מאחיו ירדו לאוסטרליה, כי בשנות ה-20 המאוחרות הרבה מבני ראש פינה ירדו לאוסטרליה, והצליחו שם די יפה. אבא שהיה דפח בחסד עליון, הקים ותחזק את כל צנרת המים במשקו ובחצרות של האיכרים. פרזל סוסים בכל רחבי הגליל, כשהוא מייצר בעצמו בווקשטל את הפרסות, ובעזרת תנור מפוח הפחמים והסדן, תיקן מחרשות, ריתך את הנדרש בעגלות ובפרזול של ניצולי המתכת שלהם. החזון של אבא שלי להקים בית מלאכה למסגרות ואינסטלציה עם בניו לא מומש ונשאר רק בגדר חלום, נשאר רק השלט למסגרת. בנו הבכור יגאל היה טרקטוריסט, אני ניהלתי את שדה התעופה של ראש פינה עד פרישתי לגמלאות, ואחי הצעיר היה מפקד טייסת בטוסי קרב, וכגמלה של חיל האוויר, היום הוא טייס בחברת רקיע. והוא היה תלמיד שלי. כן, אבל זה היה החלום של האבא. מה שזכור לי, זכורה לי אפיזודה אחת שסיפר לי אבי, שאושרה על ידי זקן הראש פינאים אביב קלר, בדל לחיים ארוכים, ועל ידי עמיות שוורצזל. באחד הימים הגיע אל בית המלאכה הווקשטל, עגלה עמוסה במחרשות מכפר גלעדי לתיקונים שונים. העגלון היה לא אחר מאשר יוסף טרומפלדור. טרומפלדור פנה אל העוזר שלו ואמר לו ברוסית, אני אדבר עם הרבר הזה, שיזדרז להיטפל בציוד שלנו כמה שיותר מהר. הוא לא הספיק לסיים את הדברים שלו, וסבא שלי, אהרון הנפח, שהיה מלוכלך כולו ומכוסה בפיח, מחה את הפיח מפניו, ניגש בריצה אל טרומפלדור, לאחר שאיף לו סתירה מצלצלת, ענה לו ברוסית צחה את מה שהוא חשב עליו,
ועל האימא שלו. והוסיף, אני לא הרבר מלוכלך, ואני אמור לתקן את מה שהבאת, תעוף מפה, מהיכן שבאת, והוסיף לו את ברכת הדרך, גי קבינימט. ולסיום, אני מוכרח לזר ברכות לרותי, ולכל מי שעשה ועזר בערב הזה. תודה רבה. משום שזה היה לי לעונג ולכבוד להציג פה את המשפחה שלי, את ההיסטוריה שלה, כמו שהייתה, לא הייתה לי הזדמנות עד היום לעשות את זה, וזה היה בתמציתיות, בפרטי, לא בהרבה פרטים. תודה רבה לכולם. תודה רבה, תודה רבה. זה הקשר, זה לא דרקסטר על הגב. וגם כל מי שרצה זה, היה לו מחלושות עתיקות בגינה שבאתי. הם עד היום אצלי ערכים. ראיתי של ברוך חוקים בשפחוש, בגינה, הרבה מאוד מחלושות, והוא לא נגע בהם למשך תקופה די ארוכה. זה יום אחד בגלל שאשתי, הייתה חברה של אחיך, עזתי ללכת אליו ולהגיד לו, ברוך, אני יכול לקחת את אחת המחרשות האלה? אז הוא אומר לי, אתה צריך אותה? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר, גם אני. אולי זה זאת שתלויה אצלי על הקיר היום בבית, תראה איך זה מיד. שכחת להזכיר ש... אהרון, בבקשה. את המינכן של זה. הבנתם למה אהרון? אני רוצה להשלים אותו. את האח הצעיר שלו, הטייס, הוא היה אלוף הארץ בסייף, והוא היה אחד מניצולי מינכן בטבח שהיה שם. נכון מאוד, חשוב להזכיר, נכון. אני זוכר שהוא חזר, המושבה עשתה מסיבה בגן יעקב, קומזיץ לכבודו, אני זוכר את זה ככה. תראה, הבן אדם קם בשתיים בלילה, קם בשתיים בלילה, רואה את מה שהוא רואה ומבחין במחבלים, קופץ בקושי עם זוג תחתונים עליו, נופל למטה מהקומה השנייה, רץ לז'נדמריה הגרמנית, ומבקש אותם לצלצל הביתה להודיע שהוא חי. אמרו לו, לא, רק קולקט, סדר צריך להיות סדר. בקיצור, זה אחד המזלות שלו. אבל מה שאני אוסיף לזכות העניין הזה, שאחי בתור טייס קרב, החזיר חלק גדול מהחוב של ה-11, בלי להיכנס ליותר פרטים. תודה רבה. דרך אגב, הנושא של סייף, הייתה תקופה בראש פינה שהיו כאן הרבה סייפים, בין השאר גם מי שהכיר את רותי, בן זו בת כיתה של רותי, כמה רותיות יש פה, שהיא באמת הצטרפה והוא היה אלוף הנוער לסייף בארץ. יעל, בת כיתתו, ואסתר, נכון, אח של ישי. אוקיי. אהרון, הבית שלהם היה בעצם הצד האחורי של רחוב תל אביב. אז נספר למי שלא יודע על רחוב תל אביב, כי אני השבוע המון דברים שאהרון סיפר לי לא ידעתי. בוא. אמוד. הוא יהיה ביניהם. אז ככה, מה שרותי סיפרה לי, שהשם תל אביב נדבק לרחוב הזה, וזה לא ידעתי. אז אני בעמותה... מותר לי לעזור, נכון? אז רותי סיפרה לי שהרחוב הזה נוסד ביום שנוסדה תל אביב, ולכן קראו לו רחוב תל אביב. אני לא חושב ככה. גם אני לא. אני חושב שבגלל העליבות שלו... זה הסיפור. בגלל העליבות של הרחוב, שהוא היה אלוף שם וגם יושביו, שהם היו די דלים, אז קראו לו רחוב תל אביב, בצורה צינית קראו לו רחוב תל אביב. עכשיו... ברחוב הזה ישבו חלק מהבעלי מלאכה שהוועד בראש פינה אסף אותם לראש פינה. עכשיו תשאלו למה הסבא של פלי היה פחח בראש פינה והדוד, זאת אומרת האח של הסבא היה הסנדלר הראשון בראש פינה, אחיו? הסנדלר הראשון היה הסבא שלי. זה הסבא שלך. אני הדבר האחרון שאני עושה זה מתווכח עם אנשים. שאלו בן אדם איך הוא מעריך חיים ואני בן 89, אז הוא אמר, אני לא מתווכח עם אנשים, אמרו לו, זה לא יכול להיות, הוא אומר, נכון, זה לא יכול להיות. אז אני לא מתווכח איתך בנושא הזה, שיהיה ככה. על כל פנים, ברחוב הזה, בחוף תל אביב, גר ארן שמד, סבא שלו, בפינה של הרחוב, היה שמיים, בשביל שהוא היה סוחר של דיסקית,
כל מיני חוטים ומחטים וכל הדברים האלה, והייתה, והיה הסבתא של נתן, גרה בחוב הזה? לא, סבתא של אורי. של אורי. של אורי. סליחה. דיבה, לא. אלה חזן וזה חזן. ועוד הייתה שם אישה מאוד חשובה על ראש פינה, הייתה המיילדת. המיילדת של ראש פינה גרה ברחוב הזה. ומוישה פרידמן, שהוא היה הבן של... של רייזל. של מי? רייזל. לא, לא רק של רייזל. מוישה פרידמן היה בן של רייזל. כן, אבל... היא הייתה אחות סבתי. נכון, הוא ובם גם כן, הביאו אותו מרומניה, הוא היה השיסטר, קראו לו שיסטר, הוא היה סנדלר, גם הוא היה סנדלר. כפן הראשון ראש פינה, הם בילו את הנעליים, כלומר, בילו, אמרתי נכון, נכון? כן. נעליים בלויות, יותר מדי, אז היו המון סנדלרים כדי לסדר את הנעליים של ראש פינה. אני, זה התנחת? אני יכול, מה אני אמשיך? על רחוב תל אביב יש לך? רחוב תל אביב, שכחתי שהיה רחוב תל אביב, כן. והיה, שכחתי, והיה אזולאי. אזולאי שהיה דוד של פלי, והוא היה עושה את האופנים של העגלות. עם המפסל ללא מכשירים, ללא מחרטות, ללא שום דבר, היה עושה את האופנים של העגלות, שהיום היו מחפשים את האופנים, לשים אותם כנוי, כאופני נוי. אז הוא היה עושה שם עכשיו. זה היה שיתוף פעולה בין אזולאי, שהוא היה אליהו אזולאי, שהוא היה דוד של פלי, ובין הסבא של ויינשטיין, של גבי. מה השיתוף פעולה? הוא עושה את העגלה, גומר לעשות אותה מעץ, כולה מעץ, ועכשיו היה צריך בתוך הציר, לשים ציר של פלדה, וזה היה העבודה של ארן שמיט. החור היה כבר מוכן, כמובן, בבוקסה הזאת שנקרא, והוא היה לוקח צינור של כמה זהו, מלבן אותו ויורה אותו לתוך העגלה בפטיש. הוא היה איש חזק, הסבא שלו דרך אגב, הייתה לו יד ברזל, ועכשיו היה צריך לשים סביב לעגלה חישוק מתכת כדי שהעגלה לא תישבר. ואז הוא היה עושה מדורה גדולה סביב בשמאל לבקשטל, והיו שמים את החישוק הזה עד שהוא המתלבן, והיו לוקחים אותו כמה ג'ברים על האופן, ובכוח רב דופקים את זה ומרכיבים, וזו הייתה העגלה. ובכן, הרחוב הזה היה בעלי מלאכה, רחוב של בעלי מלאכה די דלים ודי עניים, ואי לכן קראו לו אולי רחוב תל אביב, ועד היום הזה הוא נקרא רחוב תל אביב. צדקתי? צדקת מאוד. אהרון, גם היה שם בן חרושת ומצול מעל הבית של מוישה פרידמן. מי בנה את הבתים האלה, זה באמת חידה גדולה, כי כל מבנה שם, כל מבנה שם הוא בצורה אחרת. מוישה פרידמן, הבית זה היה למעטו של דבר הכנה למישהו שרצה לבנות בית יותר גבוה. הוא אכן הכין ממדרגות אל הגג, והוא עשה תמרון כדי שיהיה הבסיס של הבית. ולימים, וזה הזכיר לי את זה, הוא... אביגדור, שהיה שם בתחרות למצות. ועוד משהו, שם רותי הזכירה אישה באמת מסכנה, שפרה, אבל אני לא יודע, אז עכשיו תורי לדבר. אם אני מתחיל, אני לא גומר. שפרה הזכרנו פעם קודמת. אז אתה יכול לספר על שפרה. אני אזכיר כמה דברים, מכיוון שהזכירה את שפרה. שפרה, הוא בא לראש פינה כמורה. שפרה. בא למורה, וכפי הנראה, בגלל אהבה נכזבת, דעתה נשתפשה. כלומר, ואנחנו, והיא הייתה בלויי סחבות בראש פינה, והייתה אל הפתחים, עכשיו זהו, אז שפרה, דעתה נשתפשה, והייתה באמת מסכנה, מסתובבת, ואנחנו קראנו לה שפרה היא עתיקלאפיה. מה למה עתיקלאפיה? למרות שהיא הייתה אשכנזייה, אז היא הייתה אומרת בערבית, היא עתיקלאפיה. יעתיק לאפי. לכל אחד היה אומר לו, יעתיק לאפי, יעתיק. ואנחנו חשבנו שקוראים לה שפרה יעתיק לאפי. וככה כן יודע. ופה המקום גם מספר שהיה לה בן זוג, למרבה את הפלא, וזה אולי לא ידעתם, מחל. קראו לו רב מחל, קראו לו. מה היה התפקיד שלו? הוא היה עומד ליד זרחיה, וכל אוטובוס שהיה בא היה אומר, צבוס, בריה, חלסה, זהו, חלסה, היה לחלסה, לצפון. זה היה התפקיד של מחל. דרך אגב, אם אני אזכיר את מחל... תשתה מה. אז מאחל היה, הם גרו מתחת לפרידמן במערה שם. חשוב לומר שכל הבתים הישנים בראש פינה, ברובם, נבנו על מרתפים. מפני שזה היה בעצם היסוד הטוב ביותר. אז פה, עכשיו ככה, אם...
עכשיו אני הייתי... שיבשתי לך... משהו, אני הייתי עץ עם רותי רגע אחד. זה הזמן שלי לדבר עכשיו? לא. עד עכשיו שתקתי? עד עכשיו שתקתי? אתם מבינים. אני שואל אותך. מה, רגמך? מה הוא היה? מי? לא מספרים. נספר רק דברים טובים. אני הייתי על האוכל. מעלה ואני לא אספר. המעלים שלי אל תספרו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. ראש פינה זה מין פסיפס כזה, שבאמת נפלא, נתחיל בנופים שלה, באוויר הצח שלה, במעיינות, בוואדי, וגם היו אנשים בראש פינה. ובראש פינה לא היו תיאטרות. דרך אגב, התיאטרון המטטה פעם בא לראש פינה לחצר של סבא שלי. ולמה לחצר של סבא שלי? כי היה לו גזוז, קראו לו ינגל גזוזניק. הוא ידע לעשות גזוז. אז היו נפגשים האנשים בחוגים קצרים, והיו סיפורים נפלאים. וכל מיני סיפורים גם מבטחים ביניהם, ואני כמורה דרך וכל השאר הזה לקטתי את כל הדברים כדי לעיין את החבר'ה שלי שליוויתי לכל קצוות העולם. אז בקטעים האמיתיים הייתי מספר להם סיפורי ראש פינה, וזה תפס אותם. כל אחד היה מספר וביקש עוד ועוד ועוד. אני מספר לכם, אני אתחיל, כיוון שהזכרתי את שפרי ואת מי, אז אני אספר, הוא היה כל יום מחפש איזה ויץ קטן, איזה סיפור קטן, לבוא לספר לשפרלה שלו. כי היא הייתה באמת אישה מסכנה, וגם הוא לא היה ככה מי יודע, לא אפוי מספיק, אז הוא היה מחפש איזה ויץ קטן, איזה סיפור, איזה משהו כזה, זהו. ויום אחד הוא פוגש את יוסף בלביל. יוסף בלביל זה אבא של אביב קלר היה, יוסף בלביל קראו לו. והוא פוגש אותו ואומר לו, רב מיכל, מה קרה, למה אתה עצוב כל כך? אז הוא אומר, תראה, הייתי צריך להביא לשפרלה שלי איזה סיפור, ולא... לא, לא בא לי הסיפור, מה אני אעשה עכשיו? איך אני אגרום לה לחייך, לשחוק בזה? אז הוא אומר לו, זוג פיש. אז הוא אומר לו פיש, אז הוא אומר לו, תוכס קיש. או, יופי, יש לי מה להגיד לה. לא כולם מבינים. בא, מי שלא מבין יידיש, אני אספר לו אחר כך סיפור ברבית. יופי, הוא רץ הביתה, אומר, שפרי, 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 זוג פיש. אז הוא אומר לו פיש, זה אומר קיש עם תוכס. תוכס קיש, שיהיה חרוז. לא, זה הסיפור, זה הפואנטה. אהרון עכשיו לא תוכח. לא, לא. המיקרופון יעבור למטה. רגע, אתה תחזיק. בחודש שעבר דיברנו על מלון אלתר שוורץ שהיה, כן, אנחנו צריכים לעמוד, נכון? כן, תפילת 18, זה יוסי אומר לי. בחודש שעבר דיברנו על המלון הראשון בגליל, מלון אלתר שוורץ. אבל באמת מלונאות אמיתית של אישה אחת, אני הכרתי אותה, אהבתי אותה, בקרוב פסח, ואני זוכרת את טעם החרוסת שלה, כן, שליאורה הייתה עוברת מבית לבית עם החרוסת. נתן, שהוא הנכד של לילה, הוא יספר על המלונאות ועל דבר מאוד חשוב, על דואר ראש פינה, שבעצם עד היום אני חושבת שזה דואר נע, נכון? יש פה דואר נע. כן. נתן. שלום לכולם. אני רוצה לנצל את ההזדמנות שנפלה בידי להציג את שני המוסדות האלה, הדואר ומלון חזן, שהיו קשורים איכשהו למשפחת חזן, בצורה כזאת או אחרת למשפחת חזן. לפני שנתחיל עם זה, אני רוצה למפות את משפחת חזן בפסיפס של ראש פינה, ולהגיד שהסבתא שלי והסבא שלי, נתן, על שמו אני נקרא, וסבתא לאה שללה, שהיא משפחת זית מצפת, ירדו לראש פינה בשנות תחילת 1900, והקימו פה בראש פינה משפחה, שישה ילדים, כשהבכור היה שמעון, שזה אבא שלי, הוא נולד בל"ג בעומר, עד לכן קוראים לו שמעון, על שם שמעון בר יוחאי. ובהמשך, שמעון מתחתן עם, בגיל 36. וואו! וזה גיל מאוחר מדי, וזה בגלל שהוא חיכה, היו לו 5 אחיות, הוא חיכה שכל 5 האחיות שלו התחתנו, ואז הוא התפנה להתחתן. הוא תפס את חיה, אלמה חיה לבית זרחיה. חיה זרחיה, היפה בבנות. חיה זרחיה, ואחות של משה, מי ששמע פעם שעברה את אביגדור.
וזה הקשר שלנו למשפחת זרחיה, והם הקימו, נולדו להם 5 ילדים, כאשר רק למקם אתכם, משפחת רם ומשפחת סולטני, זה חלק ממשפחת חזן. מה זה חלק? זה משפחת חזן? משפחת חזן, כן, חלק. אם נתחיל בקשר לדואר, אז קל עכשיו להסתכל במאה השנה האחרונות, אנחנו מדברים היום על 2020, אז אם נסתכל מ-1920 עד 2020, שזה 100 שנה, אנחנו מדברים על תקופה שיותר ממחצית המאה, 55 שנה, הפעילות בדואר קשורה למשפחת חזן. ואיפה זה מתחיל? זה מתחיל בשנת 1921, שהסבא שלי נתן מתחיל לעבוד בדואר, זה היה דואר המנדט, והוא מתחיל כעובד טלגרף, הוא, זה את המברקה, עובד מורס, מפעיל מורס, וזו הייתה הפעילות של המברקה באותם ימים. ובשנת 1922 הוא מונה להיות מנהל הדואר בראש פינה, ושירת בתפקיד הזה עד מותו ב-1925. הוא נפטר צעיר... לא 20. מה? כן, אמרתי. איפה היה הדואר? הדואר, בשנת 1925 הוא נפטר, ואז הבן שלו, שמעון, שהיה בן הבכור, הבן הבכור שלו, היה בגיל 14, וכנראה בגלל שהתחשבו במצב שהוא השאיר אלמנה עם 6 ילדים, הוא נפטר בגיל 34, סבא, והשאיר אלמנה בת 32 עם 6 ילדים, אז כנראה בגלל או קשרים או סיבות כאלה של עזרה לאלמנה, לתת לבן הבכור לצאת לעבוד, הוא התקבל לעבוד בדואר בגיל 14, וכנראה בשביל עניין של, הוא היה חייב לבגר את גילו בשנה, לכן הוא הופיע בתעודות זהות שנה יותר, כאילו נולד שנה לפני, כאילו בגיל 15 התחיל לעבוד, והוא שימש דבר בדואר בשלב הראשון. בשלב השני הוא עבר, אחרי זה תקופה מסוימת, עבר 3 שנים עבד בצפת, אחרי זה היה מנהל דואר ביבנל תקופה מסוימת, וב-1934 הוא חזר לנהל את הוא חזר לראש פינה והתחיל לנהל את הדואר בראש פינה במשך 40 שנה עד 75, הוא פרש לגמלאות. איפה היה בית הדואר? הדואר בראש פינה היה מרכז של כל האזור, כל אזור אצבע הגליל, ודרך אגב במינוי של אבא שלי שהוא קיבל היה כתוב שהוא אחראי על הדואר, על המברקה ועל הסך רחוק. אז בזמנו כבר קראו לסך רחוק, לטלפון, נושא הטלפוניה גם כן היה ברשות הדואר, ובזה הוא התחיל, ובזה, זה היה המינוי שלו. כשהוא ראש פינה, כשהתחילה, אחרי קום המדינה, התחילו להיות קווי הדואר נע, היה צריך לתת שירות לכל אזור אצבע הגליל, ואז הקימו שני קווי דואר נע שנתנו את השירות של שירותי הדואר לכל אזור הצפון, ובעקבות זה אני חושב שנעמי שמר כתבה את השיר הדואר בא היום באוטו האדום כשהייתה בקיבוץ כנרת בשנות ה-1950, כנראה שלשם הגיע גם כן הדואר נע, נתן לה השראה לכתוב את השיר הזה, והדואר הזה והפעילות הזאת אחרי זה כשהקימו את קיבוץ אלמגור וצפון מושב אלמגור וכל צפון הכנרת, אז היה קו דואר נוסף, ואחרי זה בשנת, אחרי 6 הימים כשקיבלנו את כל רמת הגולן, אז הקימו קו דואר נוסף, ושירותי הדואר ניתנו לכל אזור רמת הגולן. ב-69 אבא שלי קיבל מינוי של להיות קצין מטה של שירותי הדואר מטעם הצבא, והוא היה אחראי על כל שירותי הדואר של כל החיילים, מוצבים ש... היו ברמת הגולן והתחלת היישובים, הקמת היישובים ברמת הגולן. הדואר שימש, התחיל כנראה, לא יודע בדיוק איפה, אבל נאמר שהוא התחיל באזור של
בית הכנסת, מתחת לבית הכנסת הגדול, אני לא יודע בדיוק איזה מבנה זה היה, ומול הוא לא שוורץ. כשלמדתי בסמינר, ביקשתי מאבא שלי, זל, מחר הזכרה, שיראה לי כל אבן וכל בית. על פי מה שהוא סיפר, זה היה או הבית של נז, לא נז להיום, אלא הגלריה, החדר הראשון, זה היה הדואר, או משהו מתחת, בכל אופן על יד בית הכנסת. זה על יד בית הכנסת ואמרו מול מלון שוורץ, אז אני לא יודע בדיוק איזה בניין זה יהיה. אז הוא אמר לי הבית של נזלה. אז יכול להיות, זה עבד כנראה עד שנות ה-40, משהו כזה, ובשנות ה-40 הוא ירד להיות, הוא ירד למטה לאזור איפה שמסעדת ג'רוני הייתה, מי שזוכר את הדואר, היו לו שתי דלתות ברזל גדולות מאוד, יש עדיין תיבת דואר שמה בקיר, לזכר זה שזה היה הדואר, והבניין הזה, מי שזוכר, אז היה לו חדר קטן בחלק הצפוני. היה לו חדר קטן שהייתה... שם בילינו. שם בילינו. כן, לא, אבל... שמענו את כל השיחות. זהו, שם הייתה מרכזיה, ומי שזוכר, ראש פינה הייתה, היו נותנים שני מספרים, היה מספרים שתי ספרות, שלנו היה 23, נדמה לי של החנות 10 או 11, 11 שלכם 10. המועצה. המועצה. אז שלכם היה 11, לא. המועצה היה 13, 10 הייתה המברקה בתוך ה... בקיצור, מישהו היה מרים טלפון, היה מרכזן עונה לו, את מי אתה רוצה, אתה רוצה את המשפחה הזאת והזאת, או מספר טלפון, היה מחבר אותו, ברור שהוא לא יודע מתי זה מתנתק, אז הוא היה כל פעם עולה, שואל, מדברים, מדברים, או שהיה מאזין לשיחות, ושכוכר, זאת הייתה התקופה מאוד יפה. התקופה הזה פעל עד שנות ה-60, בשנות ה-60 הדואר כנראה עבר להיות ממוכן יותר, והפעילות ירדה, עברה לטבריה, והמרכזנים שעבדו, כנראה שעבדו הרבה שם, אני רק זוכר את יעקב חזן, את ג'ק ואת מנפרד, עבדו שם, והם ירדו אחרי זה, מה? שמואל וייס. לא, לא, אני מדבר במברק הבא, הדואר, במרכזייה. חשוב להזכיר שהמבנה שהוא קורא ג'אוני זה מבנה שנבנה על ידי הברון רוטשילד, שזה היה חלק מבית החרושת למשי, והמבנה היה קיים. אני מקווה היום שבאמת יעשו משהו, כי לעבור שם זה נורא והיום. בשנת 66 מישהו כנראה חשב רחוק ובזמן והעביר את הפעילות של הדואר, הדואר עבר להיות איפשהו היום, הרבה יותר רחב, הייתה לו גם חניה גדולה ואזור גדול מאוד לשים את כל החבילות שאחרי זה מסתבר שהיו צריכים אותן. בעקבות מלחמת ששת הימים ויום כיפור, כמות החבילות שהיו צריכים לשנע לכיוון רמת הגולן, לכיוון החיילים, הייתה רבה מאוד, לא היו מסתדרים בדואר הישן, ולכן עברו בזמן, ושם הדואר קיים עד היום. יש לציין שגם בעקבות מלחמת ששת הימים וגם יום כיפור, הדואר עבד כיחידה צבאית לכל דבר ועניין. גייסו אנשי מילואים והם עבדו בדואר ונתנו את השירותים שהיו צריכים לתת לחבר, לכל האנשים. עכשיו, אבא, באותה תקופה, אנחנו מדברים על שנות ה-50 וה-60, היה קשה מאוד להשיג עבודה באזור. הייתה גם העלייה מצפון אפריקה, התחילו העולים להגיע. ואבא שלי, אחד הדברים שאני שומע מכל האנשים, דאג לכך שיהיו הרבה אנשי ראש פינה יועסקו בדואר, ואם בצורה קבועה ואם בצורה זמנית, אני חושב שבאותו זמן ראש פינה הייתה קטנה, אז כל אחד באיזשהו שלב מכיר את העניין הזה, וכל אחד היה לו חלק בעבודה בדואר. קצת אנקדוטות וצ'ופרים שהיו לנו בתור זה שאנחנו היינו, היו לנו קשרים בדואר. אז דבר ראשון, היו העיתונים, כשהיה מגיע, בזמנו היו עיתונים, עיתוני ערב היה מעריב ידיעות מגיעים באמת בערב, ובבוקר היו עיתוני הבוקר, והם היו גם כמשונעים על ידי אותו דואר, היו הדואר הזה היה מחלק את העיתונים, וכל המושבים ולכל הקיבוצים, וכל העיתונים היו לפי דעות, לא כמו היום שיש שניים שלושה עיתונים, שם היה עיתונים לפי אידיאולוגיות,
והיה על המרחב, על המשמר, דבר, הארץ, עומר, הבוקר, כל האנשים, חוץ מחירות. חירות אני חושב שלא היה באזור שלנו. לא היה שום מושב חירות. הבוקר היה הכי ימני. מה? לא הגיע לפה, כי לא היה לאיפה לשלוח אותו, לא היה חירותניקים באזור. אז בקיצור, אנחנו היינו מקבלים עיתונים, והיינו יכולים להשוות וללמוד אידיאולוגיות של כל ה... אני חושבת שאצל ליאורה עוד יש כמה, לא? דבר נוסף שהיה פה בדואר, זה היה... היו ימי הופעה של בולים בפעם הראשונה, אז היו מעטפות, מה שנקרא מעטפות יום ראשון, ובדרך כלל האספנים, חוץ מזה שהיו מקבלים את המעטפות האלה, היה חשוב גם לקבל חותמות, או של בתי דואר, או של אירועים מיוחדים שקורים, למשל היו פותחים סניף חדש של דואר או משהו כזה, אז היה חותמת מיוחדת, היה צריך להחתים את המעטפות, ואני זוכר שהיו יושבים מחתימים את המעטפות, והיינו עוזרים, אני לפחות עזרתי בכמה פעמים לצורך העניין, והיה חשוב מאוד לעשות את החתימות האלה בצורה מדויקת, כדי לא לטשטש את החתימה, שזה היה מוריד מהערך האספני שלו. ודבר אחרון שאני זוכר, זה היה טרמפים שהיינו נוסעים במכוניות דואר, זה היה הדבר ששירותים ציבורי, התחבורה הציבורית הייתה פחות טובה, ואנחנו, היה שירות דואר כל בוקר מחיפה לראש פינה, ואני זוכר שהיינו מתאמים עם הנהג שיהיה לו מקום, חוץ מהחבילות שהוא היה צריך לנסוע, הוא היה מוביל גם אנשים, היינו יושבים על החבילות האלה, ואני חושב שעוד לראש פינה זכו להצטרף. אני זוכר, אבל איך היה נושא? לזכות. מה? הוא היה נוסע דרך נצרת, דרך טבריה, והיה מגיע לראש פינה. ועדיין זה היה יותר מהר מהאוטובוס, והיה יותר, ברור שזה היה יותר זול. זה מה שאני זוכר, שעוד אנחנו ועוד חברים שלנו היינו מנצלים את השירות הזה. וזהו מה שספר, מעבר לזה, שסיפר בזמנו, כשהיו לפני התקופה של הדואר, כמה שזה נראה לנו היום איתי, אז היה עוד יותר איתי, כשהיה, גם דיברו על זה בפעם הקודמת, שהיו משגרים מכתב לראש פינה, והיה צריך להגיע לירושלים, היו משתמשים בשירותים של אלתר שוורץ, שהוא היה במסגרת זה, שהוא היה מחלק את המזון, היה גם מעביר את הדואר, אז היה עובר לצפת, מצפת לטבריה, מטבריה לנצרת, נצרת היה מגיע לחיפה, היה עובר לאקו, לביירות, ליפו, משם היה מגיע לירושלים. אבל היום המצב הוא כנראה קצת יותר טוב. אמא שלי שבא לעולה חדשה מחוץ לארץ, היא גרה אצל ההורים שלי בבית. נכון, נכון. יום אחד אני שואל אותה, אמא, תגידי לי, למה לא הגעת לצבא? זאת אומרת, פעם קיבלתי איזה מכתב, לא ידעתי לקרוא עברית, הייתי בת 16. באתי לשמעון חזן, אמרתי לו, שמעון, מה זה? אז הוא אומר, זה מכתב לגייר בצבא, אבל את לא צריכה ללכת, תקראי את זה ונגמר הסיפור. היא קראה את סבא בבא, והיא המשיכה להיות אצל שמעון חזן בבית. שחררו ממנה. אני גם יש לי סיפור. חזר לה להתחבק, אה? חזר להתחבק. חזי, כן. אני גם יש לי סיפור ש... אשתי ידעה אנגלית מזה שהיא ראתה את הטלוויזיה הלבנונית, ויום אחד היא הלכה לדואר ושמעון שאל אותה, מדברת אנגלית? היא אמרה לו, כן. אז הוא אומר לה, יש לי מכתב בשבילך, ועל המכתב היה כתוב לאדם דובר אנגלית, ראש פינה ישראל. היא באה הביתה ופתחה את זה, ומסתבר שזה איזה בחורה מארצות הברית, ששמע על ראש פינה מאוד עניין אותה ורצתה לדעת אינפורמציה. באמת בהתחלה זה היה בצורת מכתבים אינפורמציה. אחר כך זה הפך להיות שיחות בקסטות, היינו שולחים קסטות מאחד לשני. אחר כך היא התחתנה עם מטאורולוג בחיל האוויר האמריקאי, ואיריס התחתנה עם איזה אחד. אנחנו ניתן כמובן לאהרון, סליחה רגע חזי, אהרון רצית להוסיף? כי נתן לא דיבר על המלון. שומעים אותי? אני רוצה להשלים ששימון היה לו כמו חוש הומור, התפלאו. יום אחד בא אליו, ככה מספרים בראש פינה. זה נכון, היה לו חיוך על הצד תמיד. נכון.
יום אחד בא אליו מישהו רוצה עבודה, והוא נתן עבודה להמון אנשים בראש פינה. נכון. היה נהג, נהג של זה, גם הדוד של זה. גם הדוד שלי, נכון. באמת, מנחם בן אריה וכל מי שבא, שמעון חזן דאג לו לעבודה. מקס. זה בעצם היה משרד הרווחה. אז בקיצור, יום אחד בא אליו מישהו ואומר, אני רוצה עבודה. מה אתה יודע לעשות? אומר, זה אני לא יודע. הוא אומר, טוב, תעמוד בחוץ עם הלשון בחוץ, בשביל להכתיב את הבולים. טוב, עכשיו נעבור לדבר קצת על המלון. כמו שאתם סיפרתי קודם, הסבתא שלי הייתה נשארה אלמנה בגיל מאוד צעיר, 32. דרך אגב, מאז היא לא התחתנה אף פעם, והיא תמיד לבשה שחורים, ותמיד הלכה, מי שזוכר אותה, תמיד היא הייתה עם שחור. אבל בכל אופן היא כנראה נוכח הנסיבות, וכשהם באו לראש פינה הם קיבלו את הבית, הם גרו בבית פה, כשיש פה שלושה בתים של זר שקנה לאחרונה, שלושה בתים של זר. שהרס לאחרונה. מה? שהרס לאחרונה. הרס, בונה, לא משנה, הוא רכש שלושה בתים פה בזה, באזור הזה, זה שלושה בתים שלנו, ותכף אני אספר את ההשתלשלות הזאת. היא קיבלה את הבית הצפוני ביותר, שלפי, דרך אגב, מי שרוצה לדעת, יש מסמך מאוד מעניין במועצה, בארכיון. בארכיון שממפה את כל הבתים בראש פינה בשנת 1938, הוא ממפה את הבתים ברחוב העליון, בחלוצים וברחוב דוד שוב, ולא רק שהוא ממפה, הוא מסביר שם כל בית מי גר, איך הוא קיבל אותו ומי גר לפניו. למשל, בבית של הסבתא שלי, שהיא גרה בו, כתוב שמשה דוד שוב גר שם, והיא קיבלה את זה מפיקה. כנראה שדוד שוב היה צריך להחזיר את הדירה שלו לפיקה, וכתוב נמסר מפיקה, נמסר לזה, לגברת חזן, ללאה חזן. היא גרה בבית הצפוני ביותר, ועכשיו, מאחר והיא הייתה אלמנה עם שישה ילדים, היא הייתה צריכה לדאוג לעצמה, ומן הסתם, נהייתה בכוח הנסיבות כנראה אשת עסקים לא רעה, ובשנת 34 התפנה הבית שהיה דרומית, הבית הצמוד אליהם, הרי כל הרחוב העליון זה בתים אחד אחרי השני, הבית הצמוד אליהם היה של זלמן בנדל שנפטר, ואז הבן שלו שמעון מכר את הבית, וסבתא שלי קנתה אותו ב-40 לירות. יש את החוזה של הבית שנקנה. תראו, כולו דף אחד, ככה היו מוכרים בזמנו, על דף אחד. לא היו כותבים מה השטח שלו, היו כותבים רק את הגבולות. אז מצפון כתוב שבית הקונה זה הבית של הסבתא שלי, מדרום זה הבית של ישראל רוזנפלד, מערב זה הרחוב ומזרח זה הדרך, זה הבולבר. ככה היו מוכרים בית וזה ככה. היום מישהו ימכור בית על דף אחד, אני לא בטוח. אבל ככה היו מוכרים בתים. בשנת 1937, שלוש שנים אחר כך, התפנה הבית שהיה צמוד לבית שהיא קנתה קודם, של הבית של ישראל רוזנפלד, ושם היא כבר קנתה אותו בסכום יותר גדול, 140 לירות, לא יודע, בגלל שהוא היה כנראה יותר גדול או משהו כזה, ובבית הזה היה בית מלון גם. ויכול להיות שמזה התחיל הנושא של המלונאות אצלה, כי בשנת 1940 היא קיבלה אישור, יש אישור מוועד המושבה, שהיא יכולה להפעיל בית מלון. ומ-1940 כנראה התחילה להפעיל את הבית מלון, והראשונים שהיו בבית מלון זה היה אנשים שעבדו אצל פרופסור מאיר, כנראה סטודנטים או אנשים שעבדו אצלו, והיו האנגלים בזמנו, וסתם אורחים שבאו לראש פינה. לא היה בזמנו הרבה אזורי לינה חוץ מהמלון שלנו ומלון מלון שולמית, אני לא יודע אם עבד באותו זמן, אבל כנראה שכן. עוד לא. עוד לא. לא יודע אם עבד או לא בשנת 1940, לא יודע. אבל בקיצור, לא היה הרבה אמצעי מקומות אירוח בראש פינה, ולכן המלון הזה עבד. ובשנות ה-40, גם כן באיזושהי עסקת קומבינציה, איכשהו היא קנתה את הבית ברחוב דוד שוב, ששם היה המלון. מי שרוצה לדעת בערך איפה זה, אז אם יודעים היום איפה שזה פעמונים, יודעים, מול פעמונים היה הבית של ההורים שלי, מתחת להורים שלי הבית של צבי אורן.
ההורים של רותי, ומתחת לזה היה המלון. במלון? במלון הזה היו ארבעה חדרים גדולים, והיה ארבע, חמש מיטות לאורך הקירות, כשהיה צריך היו גם מוציאים מיטות מתחת, והיו שמים יותר שישה, שבעה איש בתור כל חדר. הקונספט של ההפעלה היה שם שלא, מי שרצה לבוא לישון, היה קונה מיטה. לא היה קונה חדר או משהו, היה קונה מיטה ובא לישון עם עוד חמישה, שישה אנשים שהוא לא מכיר, עם שירותים משותפים ומקלחת משותפת, ובצורה כזאת היו משווקים את המלון, ומי שהיה בעיקר בא לגור שם, מי שבעיקר התחסן באותם זמנים, אלא היו עובדים של סולל בונה, מקורות, חירות, כל מיני אנשים שהיו באים להתארח, והם היו באים מן הסתם להגיע מיום ראשון עד יום חמישי, היו עוזבים את המשפחות שלהם ובאים לעבוד פה, וברור שהם באים בצורה כזאת, צריך לדאוג להם לארוחת בוקר, לארוחת ערב, ולתת להם סנדוויצ'ים למשך היום, וזה היה האירוח שהיה. בזמנו אני שמעתי שהיה מאוד קשה להתנהל בשנות התחלת שנות ה-50 עם כל תקופת הצנע, לדאוג לתת לאנשים האלה לאכול, היה מאתגר מאוד לעבוד בתקופת הצנע ולתת לאנשים האלה אירוח מלא. היה שלט על הבית מלון? מה היה כתוב? מלון ופנסיון חזן. אמא שלי מספרת, דברי בקול. אמא שלי מספרת שכשהיא באה לראש פינה בשנים הראשונות, אני מניחה שזה לא רק היא, אלא שאר המורות שבאו מורות גננות מתל אביב, ירושלים, אכלו אצל ליל החזן, נכון? ארוחה חמה, בגרוש או משהו כזה. נכון, לא יודע כמה זה עלה, אבל היה אירוע עכשיו. אני חושבת שהיום צריך בעצם לשחזר את מה שהיא נהגה. כל בוקר עם המטטה קש, היא הייתה יוצאת מהבית, אלא לא היה מדרכה, הייתה תעלה לצד הדרך, היא הייתה מטטה את כל העלים של האקליפטוס, וסביב הבית היה ניקיון מופתי, כל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה. עכשיו, כמו שאמרנו, היו צריכים להכין לכל העובדים סנדוויצ'ים, וברור שבשלב הזה אמא שלי הייתה מאוד פעילה בנושא כדי לעזור לחמתה להכין, בכלל לטפל בכל נושא האירוח, כשאבא שלי מטפל בכל הנושאים הכספיים וכל הנושאים הלוגיסטיים, ואמא שלי הייתה צריכה להכין בנוסף למשפחה הגרעינית, אנחנו היינו ילדים קטנים, כולנו היינו חמישה ילדים בהפרשים מאוד קטנים, הייתה צריכה גם לגדל אותנו וגם לטפל בנושא של המלון, שזה היה מאוד מאוד, מאוד מאתגר, וכולל האירוח הזה כלל גם לתת שירותי כביסה, גם למלון וגם לאנשים שהיו שם, והיינו, אנחנו הילדים היינו צריכים לשנע את הכביסה, היינו צריכים, היו עושים את הכביסה אצל ההורים שלי, אז היה צריך לשנע את הכביסה מהמלון לבית שלנו וחזרה, ואני זוכר את ההורים של רותי יושבים במרפסת ומעודדים אותנו, טוב, טוב, אתם עוזרים, עוזרים יפה מאוד. זה היה מאומלן, לפני זה היה עם כחול כביסה ומאומלן. היה חייב להמלן ואת הכל, זה לא הסדינים של היום, היה חייב להמלן את הסדינים ולגייץ אותם, וזו הייתה עבודת פרך. בנוסף לזה, הבית שלנו שימש שלוחה של המלון, זה לא, אולי עקב ביקוש, או כנראה בעקב הביקוש שהיה ללינה ולאירוח, אז הבית שלנו שימש גם כן מקום, וסיפרת שמתחת לבית שלנו היו שני חדרים. וגם בתוך הבית נדמה לי. מתחת לבית היו שני חדרים, ושם היו מתחסנים באותו קונספט של המלון עצמו, לפי מיטות ולא לפי חדרים. אבל בבית שלנו גם כן היה איזשהו חדר, מה שנקרא חדר קטן, שתי מיטות היה שם. שהוא מתחסנים אורחים VIP, מה שנקרא, היה מנהל הבנק, היה פה בנק זרובבל, בנק הלוואה וחיסכון, כל זוכר, היה מנהלים שם היו באים גם כתקופה ארוכה. מה? אביגה, זאת אומרת. כן.
בוקשטיין. היו באים לתקופה, כן, חיים בוקשטיין, נאור היה אחד, לא? וואו. היו כל מיני מנהלי בנקים שהיו באים לתקופה, זו הייתה הזכרה לתקופה ארוכה, והיו יושבים בחדר שלנו, לא היה טלפון, לא היה טרנזיסטורים אפילו לא היו, ולא היה טלוויזיה, והם היו יושבים יחד איתנו, ורואים טלוויזיה, ושומעים רדיו יחד איתנו, ולחשוב על זה שבן אדם יושב, זר יושב בבית שיש בו ילדים קטנים, ואנחנו עם שירותים אחד ומקלחת אחת, וצריכים כולנו להסתכן לפי מתי קם האורח, מתי הוא צריך להתרחץ, מתי זה, היינו צריכים לחשוב על זה היום, שמישהו מכניס לבית שלו, אזרח, אורח כזה. צימר. זה היה מאוד מאוד מאתגר. אבל יש משהו שאתה מתי תרוי. הוא היה הולך ביום חמישי, משאיר אותם לסוף שבוע. דבר נוסף שהיה, זה היה אירוחים בימי זיכרון. בימי זיכרון היה תמיד הזמנות של, היו באים חברי כנסת והיו באים נציגי הממשלה פה להזכרות שהיה בבית אלמין, והם היו מזמינים אירוח אצל הסבתא שלי, והיה צריך לספק להם ארוחות באותו זמן. ואמא שלי זוכרת טוב מאוד שבאחד הפעמים מנחם בגין בא עם אליזה, והיא ראתה שהיה תנועה גדולה מאוד והיה צריך עזרה, שלא השתלטו על זה, והיא טוענת שהיא עזיזה באה ועזרה לה בהגשה ובסידור ה... שרה מגיעה. ככה היא זוכרת, אבל... כן. אני יודע. היום כנראה ששרה הייתה עוזרת שלנו. מאוד. טוב, המלון כנראה בגלל עייפות החומר, בגלל זה שהצרכים בסוף שנות ה-60, גם בגלל הצרכים, גם בגלל כבר הפסיקו לעבוד, חברות הפסיקו לשלוח פה אנשים, הפסיקו את העבודות שלהם, עייפו את החומר גם מצד הסבתא שלי, מצד אמא שלי, והמלון נסגר, והפסיקה פעילות בו, ובאיזשהו שלב הוא הוזכר לחברת אשטרום, כשבנו את השכונה הזאת של אשטרום פה בראש פינה, אז המשרדים שלה היו במלון, וככה תם פרק. מרתק. מחיאות כפיים. אני חושבת שמה שנתן סיפר באמת זה תקופה שאני לא יודעת אם בהרבה מקומות אפשר לחוש את זה, להרגיש את זה, אבל מה שנתן פה סיפר ממש היסטוריה של 100 שנה בראש פינה, שחלק מאיתנו, כן, מי שנולד כאן ומבוגר כמוני, זוכר את הדברים האלה. נתן, ממש תודה. רק רגע, אני רוצה עוד להזכיר משהו ולאתגר את כל הוותיקים. אני חושב, לדעתי, שהחתונה של אבא שלי ואימא שלי בראש פינה, זה החתונה הראשונה, אם לא בין הראשונות, ששני בני הזוג נולדו בראש פינה, התחנכו בראש פינה, למדו בבית ספר וילקום את שניהם. רגע, דוד מנחם ודודה פנינה, אהרון. ואבא שלך ואימא שלך? איפה? בראש פינה? אז אני אומר, אוקיי, הם גם נולדו בראש פינה, אז זהו, אז אני אומר, בין הראשונים, אהרון אמר לא מתמקחים. אמרתי בין הראשונים, רגע. רגע, הם התחתנו בראש פינה וגידלו משפחה בראש פינה, ונפטרו בראש פינה וקבורים בבית העלמין בראש פינה. נתן, ממש תודה רבה, זה היה מרתק. כשאנחנו עולים מזרחיה, אצלי זה עוד זרחיה, כשעולים מזרחיה בכביש האבנים שנותר למעלה, היה איזה מבנה צנוע, די עלוב אפילו הייתי אומרת, שלשם הגיעו המתפללים. יש לנו כאן נציג משפחת ממן, יוסי ממן, דוקטור יוסף ממן, שעל שם סבא שלו, שהוא יספר את מעט על המשפחה וייכנס לתוך בית הכנסת, שבאמת לזכותו יאמר שהוא ערך תחקיר מאוד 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 מפורט. הנה נדליק. אני עוד זכיתי להיות בתנועת הנוער העובד פה, אפילו גם מדריך, לאחר מכן קצין בצבא, אני דוקטור כבר 30 שנה, היום אני מלמד בעיקר במכללות להוראה, מנהלים, גננות, עם התחומים שלי. אני דוקטור לחינוך ואתנוגרף, אני חוקר תרבויות, אבל בעברי אני גם היסטוריון. אז מה שאני אעשה פה, אני אציג כמה דברים, אבל זה יהיה מאוד בקצרה. ויש פה איזה שני נושאים
שהם די חדשים, גם לנו למשפחה וגם לראש פינה כיישוב, ואנחנו נראה אותם. בגלל זה בחרתי לראות את זה בתמונות, וזה לא יהיה ארוך. אז החלק הראשון הוא של המשפחה, ותמיד היו תהיות מאין המשפחה הגיעה. אז כל הנושא הזה, כל אחד מכיר אותו דרך עבודות השורשים, וכשאני עשיתי את הדברים האלה ביחד עם הילדים שלי, הסתבר מבית התפוצות שהמשפחה הגיעה, מקור המשפחה הוא מיישוב קטן בצפון ספרד שקוראים לו מימן. כל בני המשפחה של ממן, מימון, בן ממון, כולם מקורם משם, כולל המשפחה של הרמב"ן. ו-1492 גירוש ספרד, כולם נפוצים לכל עבר, כאשר חלק גדול מגיעים למרוקו, אבל חלק גדול גם מגיע לאלג'יר. ותמיד בקרב המשפחה לא ידעו, מרוקו, אלג'יר, קורסיקה, אולי הגיעו ישר לצפת. אז באמת בזמן האחרון אני כל הזמן מחפש ביחד עם הנושא של בית הכנסת, וגיליתי פה את איזשהו משמח שמדבר על מפקד של יהודים ב-1838 בצפת, ובאמת רואים בני משפחה שאתם לא רואים את זה, של הממנים, והם הגיעו ממקום שנקרא ווהרן. ווהרן זה אלג'יר, ואז זה סידר לי, ואז האסימון נפל, בעצם מה שאבא שלי זיכרון הלכה דיבר, שהגיעו מאלג'יר. התמונה הנוספת היא למעשה מקבעת את הדבר הזה, זה אבא של הסבא רבא שלי, שקראו לו אברהם יצחק ממן. ויש שם תמונה, יש שם גם טביעת אצבע, והוא מ-1910, כשהשלטון הצרפתי נותן לו אשרה להסתובב בכל המרחב פה, סוריה, חלב, בירות, ורק לפני מספר ימים שמתי לב שבאמת למעלה כתוב באנגלית אזרח אלג'יראי צרפתי. זאת אומרת, ב-1830 צרפת כבשה את אלג'יר, ואז כ-1,000 תושבים, שחלקם גם הגיעו ממרוקו, עזבו עם אזרחות צרפתית. ומה שמעניין, וגם רותי גם אישרה את זה, שהרבה מאוד שנים המשפחה שלנו לא הצביעה לכנסת, מכיוון שהייתה לה אזרחות צרפתית. אז עוד נקודה מאוד מרתקת, שקוראים לו פה אברהם יצחק ממן. אנחנו יודעים שהערבים קוראים לאבא על שם אבו מחמוד, על שם הבן הגדול, וגם כך קראו לאברהם, אברהם יצחק, זאת אומרת, הבן שלו הגדול וממן. כן. כן, תכף אני מתייחס לזה. אז שאלו אותו, תגיד לי, הכרת את נפוליאון? הוא אומר, לא, הייתי קטן. פה אנחנו רואים את סבא רבא של יצחק ממן, אבא של סבא שלי, שהוא למעשה הורה על ידי הטורקים, ואת זה משה הזכיר פעם שעברה. פה יום החתונה של סבא שלי שאני על שמו. שימו לב ללבוש, של הלבוש הערבי, הסבתא שלי פה בת ב-14. שימו לב לאבאיה ולכל הדברים האלה, פשוט מרתק. אני רצו רק קורות, אני בדרך כלל לספר בדיחות, עכשיו אני רציני. אבל אני לא יודע, אבל אני יכול לומר שסיפור אחד שמספרים על סבא שלי, ואני תמיד מספר אותו, שדיברו פה על הערק, נכון, דיברו פה על הערק, על גולד בצפת, והוא חלק מהעבודות שהוא עבד, הוא היה נכנס לתוך הבור ודורך על הענבים, ושאלו אותו, איך אתה מסוגל? היה קודם כל שותה בקבוק שלם של ספירט, ואז נכנס. לתוך הבור חצי יום שם דורך את הענבים, זה היה דבר מטורף. אמרו, למה אתה לא שותה מים? אז הוא אמר ככה, אל מייל אל סמק, אל זחלאו אל בן האדם. המים זה לדגים, והגולד זה לבן אדם. אנחנו יכולים לראות פה את אבא שלי זיכרונו לברכה איתי ועם שני הבנים שלי הגדולים, בר מצווה בבית כנסת, אבל זה האכסניה. אנחנו גם זכינו לעוד דבר מאוד מעניין,
שזה בר מצווה של הבן של גיל בנצ'יק, שבאותו זמן גם אביב קלר, גם מוטקה בנצ'יק, גם גיל וגם בבן צ'יק, ארבעה דורות ביחד בברכת כהנים בבית כנסת, שזה דבר די יוצא דופן. אז חזרנו לאלבר, ובעצם אנחנו יכולים לראות פה את הכתובה של שלמה ופרידי ממן. הם התחתנו בקורסיקה בצרפת, הם בני דודים. זאת אומרת, מי שלא יודע, הראשון שהיה פה בראש פינה זה אבא של הסבא רבא אברהם, היו לו שלושה בנים, שמעון שירד לטבריה, יצחק שקבור בצפת, שראינו את התמונה שלו, שהראילו אותו הטורקים, ויעקב, שעל שמו נקרא יעקב בן המשפחה שנמצא פה, כן, הוא נמצא פה, והם הם, הם היו בני דודים, זאת אומרת פרידה זאת אחות של הסבא שלי, והתחתנה עם הבן דוד שלה, אני יודע, אומרים שבגלל זה כולנו הממנים עקשנים, יכול להיות שזה נכון. עוד אירוע ממשפחת ממן, גם מהצד של אלבר, אנחנו רואים פה בצד שמאל למעלה בשורה, מצד שמאל אנחנו רואים את פרידה, במרכז התמונה עם שפם ותרבוש רואים את סלים, את שלמה ממן. ולמטה את... הכי חשוב, אליהו... למטה עם הכובע, אליהו העיוור. בשורה השנייה מעל הילדים רואים את אלבר ממן, ואנחנו לוקחים שתי דמויות מאלבר, לוקחים שמאלה ורואים בן אדם עם עניבה ועם שפם, אדם שהיה יקיר של המשפחה, ידיד של המשפחה, זה המרגל אלי כהן. רגע, אני אראה אותו. למטה, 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 עם העניבה, עם העניבה. קבוצה לבנה, זה יהיה לי כהן, כן. טוב, אני עובר כרגע במעבר חד לנושא של בית הכנסת. 14 שנה מעבר לפעילות שם עם כל הצוות, גם נובר ומחפש כל הזמן מאיפה זה התחיל ומה במה הדברים אמורים. 1878 מגיעות המשפחות הראשונות מצפת, והם לא היו כולם ביחד, זאת אומרת היה גל ראשון של 4-5 משפחות שהם הצטרפו ליוסף פרידמן בכדי לקנות את האדמה מהערבים. הקנייה הייתה, אני רוצה רק לחדד את זה, האירוע של הקנייה התרחש בגלל שהיו שני נערים שנלקחו מג'אונה לצבא הטורקי, ואז אז הכפר ג'אונה היה זקוק לכסף, וזה התלבש טוב ליוסף פרידמן, הוא לקח את החבר'ה האלה, 4-5 משפחות, וביניהם משפחת דת. כל מה שאני אומר כרגע זה מתוך הארכיון בראש פינה ומתוך הספר, מתוך הספר על ראש פינה. משפחת דש זה דוב צבי. דוד צבי. דוד צבי, ככה כתוב דוד צבי. הם הגיעו וקנו את המקום הזה, את המקום שבו נמצא בית הכנסת, אבל בעצם קנו את כל האזור, כולל המקום הזה, כולל האכסניה, כולל הוואדי. הבית של משפחת בן אריה, כל האזור הזה, הם פשוט קנו אותו. בשלב מסוים הם, בגלל שהם סכסוכים בתוך המושבה, הם חוזרים לצפת, והרב של צפת משנה את שמם לדוידזון. זה לא דוידזון הפסיכיאטר, ואני כבר שנים מחפש אותם. לפני מספר חודשים אני יושב עם דודי קורן במאפייה, מספר לו את הסיפור, הוא אומר לי מה קורה עם בית הכנסת, הוא אומר לי, תשמע, אלה בני משפחה שלנו, נכון? אז זה יפה. בעצם מה שאנחנו רואים פה זה הקיר הפנימי הצפוני של בית הכנסת הישן, שהוא בעצם הכניסה לתוך מערה מהתקופה הערבית הקדומה או הברונזה. יוסף סטפנסקי עשה פה כל מיני פעמים, יש מערה גדולה מתחת לכביש, שאבא שלי זיכרונו, שהרבה שנים יחזיק את בית הכנסת, נכנס
לשם, היות והוא עשה עבודות של סיפות מאחור, והיו הרבה אנשים שנכנסו שם, הם גרו שם, וכרגע זה הכל, הכל סגור מפאת, מפאת הריסה. אני תכף מסיים. יושב פה דידי קפלן, שהיה מדריך שלי בעבודת הגמר ב-1978, והוא נתן לי את הדף הזה מתוך היומן של אהרון אהרונסון, ובעצם הנקודה הזאת היא, היא, היא מרתקת, כי מאחרי בית הכנסת באיזשהו כיוון גילו את תמח איתה. אז ככה שאנחנו מתפללים, המוציא לחם וכו' וכו', זה בעצם הנקודה הזאת שזה מאוד מרתק. דרך אגב, הדבר הכי שאני זוכר בית ספר התיכון זה העבודה שעשית איתך. לא זוכר שום דבר. זה לא מעיד עליי, זה מעיד על המורים. טוב, יש פה משהו מדהים. במהלך העבודות של הטיח שמשה ביטון, הקבלן, מבצע בבית הכנסת, מגלה אריח מאבן, ועל האריח הזה כתוב, רצפת הבית היא נדבת ה' א' ברזילי, לזכר נשמת אמו, חיה בלומה, נפטרה בי"ד תשרי תרפ"ג. תרפ"ג, כלומר, 1923, תכתבו את למה... למה זה חשוב, זה פשוט מדהים. ואני מנסה לברר מה זה א', א' זה אדון, מה זה. אני הולך לספר, ואני רואה בעצם שראש ועד היישוב, קראו לו אברהם ברזילי. ואז רותי הוסיפה פה משהו שאני לא כל כך ידעתי, אבל זהו, אז אני שמרתי הרבה שנים את האבן הזאת בבית שלי, עד שאנחנו סיימנו את העבודות. עכשיו אנחנו באמת נראה עוד משהו שהוא... גם, גם מרתק. אני אומר דבר כזה, תמיד דיברו, וגם במאמרים שמצאתי, סביב הנושא של ראש פינה, אז דיברו על הבית כנסת הספרדי סביב 1900, זאת אומרת, לא, לא היה ברור מתי, מתי הוא קם וכו'. בחודש שישי 2019, אני מתייעץ עם נדב קלר, ואני מחליט לפנות לארכיון הציוני, ככה לזרוק, איך אומרים, שלח לנו על פני המים, ואני לא, לא מתכתב איתם, אלא מבקש להגיע לספרנית, ואני מדבר איתה, ואני אומר, תשמעי, אולי, את יודעת, כך וכך, אולי יש לכם משהו על הבית כנסת הספרדי העתיק בראש פינה, אני סתם נזק. והיא חוזרת עליי ואומרת לי, תשמע, יש פה תיק. התיק הזה, יש פה מספר מסמכים, וכתוב עליו שלמה ממן. שלמה ממן, שלמה זלים, שלמה ממן. ואני ככה מתחיל כבר להתרגש, 15 שנה חופר בלילה לראות אם יש משהו, שום דבר. בקיצור, היא פותחת את המסמך, וזה המסמך. זה המסמך, כתוב בצרפתית, מ-18 לשביעי, לא זוכרת, שנת 23, ולמטה כתוב מסיים אמן. מסיים אמן, כלומר אדון ממן בצרפתית, זה מאוד מעניין. ואני אומר לה, תגידי, אפשר ללמוד משהו מהמסמך הזה? היא אומרת, כן, כתוב פה בצרפתית, אני רואה שמסרו את המקום הזה לפני 25 שנה למתפללים. ואז אני מבין, איך אומרים, שמצאתי את רעיית הזהב. 1923, מורידים 25 שנה, זאת אומרת, מדובר על 1898. כל ההתחלה של התפילה שם והעיסוק הזה ב-1898, אני רק, ובזה אני באמת מסיים, אני רק רוצה לקרוא מה כתוב שם, שבזה אנחנו לומדים גם דברים בראש פינה. את התרגום עשה אבי אוזן. אדון רוזניק, 17.8.1923, אדון רוזניק, מנהל העמותה של פלסטין, ראש פינה. אדון המבורך, יש לנו הכבוד לבקש מהמנהלים לתת לנו לראות את בית הכנסת הספרדי, שהעמותה נתן לנו לפני 25 שנה כדי להתפלל. כך אנחנו הספרדים לא מבינים את השפה האשכנזית וגם את הדיבור האשכנזי.
זאת אומרת, הם התפללו 11 שנה בבית כנסת של רוטשילד. אבל יהודה נשאר עד היום. כן, כן. הם התפללו, ובגלל הבדלי הנוסח, הם ביקשו לרדת. אם אפשר, אי אפשר להתפלל במצב הקיים של בית הכנסת, החורף מתקרב, זה המקום היחיד שהעולים שבאים מסוריה לראש פינה, שיהיה לנו זמן לסדר להם מקום לינה למספר ימים. המנהל צריך לשאול את האחראי, אדון נוסטרן, כדי לסדר את המקום. עד עכשיו לא סידרו וכו' וכו' וכו', מר ממן בשם העמותה הספרדית. אז אני חושב שזה מדהים. שמח הזה שכב בארכיון הציוני 100 שנה, והדבר האחרון שאני רוצה שתראו מה עשינו. אנחנו הבאנו בן אדם שהוא עבד על הקיר הזה, שיפץ אותו, ובמרכז החלק הלבן, הריח של ברזילאי חזר לשם. מצד ימין יש את סיפור המקום, ובנוסף לזה, בתרומה של ברק ממן, הרבה מאוד כסף, עשרות אלפי שקלים, יש זכוכית ענקית ששומרת על הקיר הזה. אז בעצם מה שקורה, שהבית כנסת הזה יש לו שני גלגולים. גלגול ראשון זה בתור בית של דת, שזה בעצם אחד השרידים של הציונות, שזה דבר מדהים. והגלגול השני הוא בתור בית כנסת. זהו, מקווה שנהנתם. תודה רבה לנילי, לגבי, לפלי, לארון, לנתן, ליוסי. רגע. ועכשיו אהרון, אם יש לך משהו, אתה יודע מה, את הבדיחה שסיפרת לי, לא הבדיחה, זה אמת, על משפחת ירקוני, ישר סיפרתי לנכדתי בתל אביב, היא לא הפסיקה לצחוק. טוב, רבותיי, אני דבר ראשון מכל מלמדה השכלתי, תודה לכל הדוברים. דבר ראשון, יש לי הפתעה מאוד מאוד נחמדה. נתן, למשל, בחיים לא שמעתי אותו להגיד יותר מ2-3 מילים. נפתח לו והוא דיבר, וזה הזכיר לי, כל הכבוד נתן, לא ידעתי שאתה יודע לדבר. זה באמת נחמד מצדך. חשבתי שרק אני אהיה דובר הראשי של ראש פינה. אנחנו נותנים לארון לתת ציונים, כי פשוט הוא המבוגר בינינו. לא מבוגר, זקן. אני זקן, זה לא נראה לי, כי אני עוד הולך על רגליים. אני בסך הכל בן 89, זה נקרא זקן, זה לא נקרא זקן. מה? אני רק פה בן 40. תודה רבה. למה? ילד, לא אשתנת עד אחר. רגע, למה אני מהר להגיד שאני בן 89? כדי לקחת מחמאות. נסיק בצורה כאן, אני כאפה. אני זוכר אותך בטוב. טוב, רבותיי, כדי, עד עכשיו שמענו דברים רציניים, ובאמת זה היה נחמד מאוד, כפי שאמרתי, מכל מלמדה השכלתי, אבל מן הראוי לי, להעלות לכם קצת חיוך על הפנים, זה לא מזיק שום דבר, ולכן אני פה, לכן אני. אז בואו אני אספר לכם קצת. לחמי, דוד, הייתה שכנה שקראו לה שפינרקה. שפינרקה, כי היא הייתה משפחת שפינר, והיא נשארה פה בודדה, כל ילדיה עזבו אותה, וזו הייתה אישה ניקיון, נקייה להפליא ופדנטית מאוד מאוד, וכשהיא הייתה הולכת לישון, היה לה על הקיר כל המשפחה, הבנים, הנכדים, כל הדברים האלה, תמונות של הקיר. היא הייתה הולכת לישון והייתה מתפשטת, אז הייתה מוסיפה את התמונות והופכת אותה לצד שני שלא יראו את הארומה. אמת ונכון. זה בהחלט יכול להיות. חשוב לומר מה שכאן הוא אמר, שלאישה בדרך כלל נתנו כינוי או על עיסוק הבעל או על השם. נכון. הוא היה שפינר, אז היא שפינר. החם ברקה למשל. למה? מה ראה החם ברקה? בסדר גמור. החם ברקה... היא קרובה שלי. קרובה שלה. זה הגברת, זה משפחת, איך קראו להם? פלדמן. בעלה הראשון, אם מותר לרחל, בעלה הראשון, מאוד אהב אותה, אז הוא ברח למצרים, בעלה הראשון. מרחוק, כדי לאהוב אותה מרחוק. וזה לא רכילות, זה העברת מידע. ושם הוא עשה נגלה שנייה, ונתנו לילדים וכל הדברים האלה. אבל אני חוזר לסיפורים שלי, ופה הוא סיפר, יהודה לא סיפר על הסבא שלו, והיה להם נער שעבד בחנות, קראו לו חליל.
והסבתא שלו, של יהודה לסבר, הייתה קוראת לסבא שלו את עיתון הבוקר כל פעם. יום אחד חלין נכנס הביתה והחזיק את העיתון הפוך, אמר, דיניה מעלובה, אמר... תתרגם. דיניה מעלובה, העולם התהפך, הוא החזיק את העיתון הפוך. לא, הבטחתי לכם גם לספר משהו בערבית, אז הנה אמרתי, הנה אני, את החובה שלי סיימתי. אז אני אספר לכם עוד משהו בערבית. בראש פינה הייתה משפחת של יוסף אפנדי, והיינו ילדים, בין השאר לאחד, נזכרתי גם בעניין מה שהוא אמר, זוג הראשון בראש פינה, שחתנו בני מקום, אבא שלי ואימא שלי, גם כן כמובן. ועוד משהו נחמד היה, לאמי קראו לאה ולאבי יהושע, ואז זימרו בראש פינה, עוזי וזמרת יה ותהי לי לישוע, לא, אז אמרו, עוזי וזמרת רי ותהי לאה לישוע. זה סיפור בראש פינה, זה היה נחמד מאוד. והיה באחד החברים של אחד הבנים שם, של משפחת יוסף אפנדי, קראו לו קוקו. קוקו, יעקב, אבל קראו לו קוקו. והאיש הזה היה לו דבר כזה שהוא היה לוקח כספים מאנשים ושוכח להחזיר. קורה. כן, קורה. ואז אני רוצה להזכיר למה אני אספר כסיפור, כי יש פה בית האמריקני ואף אחד, כולם שואלים בדיוק, למה קוראים לו אמריקני? זה היה בית של ערבי. אז ככה בזמנו, כאשר הייתה העבדות, כלומר שהתחילה להתמוגג העבדות בארצות הברית, אז הם היו צריכים פועלים, אז הם שלחו שליחים לכל קצווי העולם כדי לאסוף פועלים זולים יותר. ובין השאר היה גם משרד ביפו, והוא הגיע גם לג'אונה, ואחד הבחורים הלך לעבוד בשדות הקוטנה באריזונה, ושם הוא עשה קצת כסף, הוא הלך למסחר ועשה כמה איזה גרושים יפים, חזר לכפר ובנה את הבית הזה שנקרא בית האמריקני. זה האיש הזה. עכשיו, אחד החברים שלו היה קוקו כמובן. למה היה חבר שלו? כי הוא היה בעל ממון. והוא היה כל פעם, אז יום אחד הוא בא אליו ואומר לו, עורכי הדינה, לירה, תן לי בבקשה איזה לירה אחת, בשבוע הבא הרג'י היה, אני אחזיר לך בשבוע הבא. בשבוע הבא הוא פוגש אותו, הוא אומר לו, הדש, אז הוא אומר לו לירה, הוא אומר, עד כמה לירה, תן לי עוד לירה אחת, ובשבוע הבא אני אחזיר לך את זה. עבר שבוע, הוא אומר לו, הדש שערו, כמה היה? אז הוא אומר לו, לירתן. אז הוא אומר, כמה, עד כמה לירה, תן לי עוד... כי למה אני אומר בערבית? א', כי הערבית הייתה שגורה בפי, וב', כי הבטחתי לכם. אז הוא אומר, טוב, אז עוד לירה, ואני אחזיר לך בשבוע הבא. אחרי שבוע הוא אומר, הדש שערו, הוא אומר, תלת לירה. הוא אומר, עוד שבוע הבא, בסוף, הוא בא אליו עוד שבוע, הוא אומר, הדש שערו, הוא אומר, ארבע לירות. שבוע אחרי זה הוא אומר, הדש שערו, הוא אומר, ונשים, סמחה, הוא אומר, לא, אתה לא חייב לי שום דבר, תודה רבה. תודה רבה לכם. אז זה הסיפור של קוקו. קוקו, דרך אגב, האיש הזה, מרוב שהוא חייב פה ושם ושם, אז הוא ברח לאוסטרליה. והוא הגיע לאוסטרליה עם 8.5 לירות אוסטרליות, איזהו, דולרים אוסטרליים. לא היה לו מה לעשות, מאין יבוא עזרו, הוא נכנס למרוץ סוסים, והוא שם את כל 8.5 על סוס מסוים, הוא לא ידע, היו לו סוסים בראש פינה, אבל הוא לא הכיר את הסוסים של אוסטרליה. הוא שם על סוס מסוים וזכה, ושם הוא עשה כסף גדול, זה הקוקו, האיש הזה קוקו. אני אמשיך קצת לספר לכם, כל עוד אתם רוצים עוד לשמוע... אני נותנת לך עוד 4 דקות. 4 דקות? וואו, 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 כמה הזמן... אתם רוצים לשמוע את הסיפור? זה מה שנקרא גלגולת, כשאני מרצה ויש לי כל מיני נושאים, אז יש לי הרצאה אחת שנקראת גלגולה של בדיחה, גלגולה של סיפור. והסיפור התחיל בראש פינה, היו שני אחים, יעקב ויצחק בראש פינה, וההורים הלכו לעולמם, נשארה רק הבובה הזקנה, נשארה איתם בבית. אז היה יצחק, יעקב, והבובה הזקנה. עכשיו, ליצחק היה, יצחק היה גוץ כזה, ויעקב היה גוץ, ויצחק היה יותר גבוה. עכשיו, יצחק, כבר הזכרתי על מישהו שהוא לא אפוי כל כך, אז גם זה לא היה אפוי כל כך, יצחק. הם היו שני אחים ובוב, וליעקב היה חתול שחור ענק כזה, חתול, והוא היה, הוא אהב את החתול, אהבת נפש, הוא אהב את החתול. מאוד אהב אותו, אבל מה, הוא התבגר, והיה צריך להדביק לו איזו אישה, כבר הגיע לגיל 35, 36. הוא מתכוון ליאנקלה ירקוני. לא אמרתי, את אמרת. שיצאו, מה לעשות, מה לעשות? הציעו לו לנסוע להבראה לנתניה, שמה אולי תדבק לו, נתניה שלכם, אולי תדבק לו מישהו, הייתה בתי הבראה, היו בנתניה. ושכנעו אותו שלא, אבל לא יכל להיפטר, היה חבל לו על הבובה הזקנה ועל החתול השחור, שהוא אהב אותה מאהבת נפש, אבל
להתחתן צריך, אז הוא הלך לנתניה. היו שלושה טלפונים בראש פינה. היו טלפון אצל משפחת זרחי בחנות, והיה ליעקב ירקוני, לדוד ירקוני, היה טלפון אחד בצלם בבית, ולפרופסור מרק. ביום אחד הוא מקבל טלפון, יעקב שבנתניה, מקבל טלפון מיצחק שבבית, ואומר לו, החתול מת. וואו, חוזר הביתה כולו, זהו, רץ הביתה, אומר לו, אבל קרקת אותי, לא מספרים ככה, אומרים קודם שהחתול עלה על הגג. אחרי כמה ימים רצינו להוריד אותו, והחתול התעקש, אז עזרנו לו עם מקל. אחרי כמה ימים הוא נפל על הרצפה ונפצע. אחרי כמה ימים הוא מת, ככה מספרים, הוא אומר, טוב, נרגע הבן אדם, אמרו לו, תלך להשלים את ההפרעה שלך בנתניה. הוא הולך לנתניה, מקבל טלפון, סבתא על צהל הגג. נכון שזה היה טוב. אני אפתח לכם שאספר לכם כמה סיפורים. עוד דקה. עוד דקה. אז יש פה מי שבנה את בית הכנסת, את הגג של בית הכנסת, דרך אגב, מי שנכנס לבית כנסת פה הגדול, ראה שיש כמרון ענק וללא תמיכה. זה באמת, עכשיו, תדעו, משפחת דרקסלר, הנגר דרקסלר והאיש שעזר לידו, שמיל קאץ, הם בנו את הדבר על פי הנוסח הזה של מיקל אנג'לו שבנה את הכיפות בסן פייטרו. אז כי שם התחילו, אמנם עשו את הגג נוטה לכל צדדיו, שפיץ כזה, והתחילו בקורות עץ קטנים ויותר גדולים ויותר גדולים, ועל זה חיפו בפחים, פחי אבץ שהביאו אותם בצרפת, ואם תיכנסו לבית הכנסת זה מעניין, דרך אגב, הוא מדריך את בית הכנסת, ושמעתי אותו וכדאי לשמוע אותו, מאוד מאוד מעניין. אז אם אתה לא ידעת את גורל הגג, אז הנה יש לך, אני הוספתי לך משהו. ולהוסיף, זה כן. לא כיפה, יש צלעות. כיפה, יש גם צלעות בצדדים, והגעתי לשמיל, אז זה היה האחרון, רגע אחת, שמיל, שמיל, שמיל קאץ גר מול הסבתא שלי בראש פינה, והייתה לו אישה מאוד מוזרה, פניה, והיא הייתה, מה המוזרות שלה הייתה? הייתה מניחת תפילין, אישה שמניחת תפילין, ועל זה היה לה ויכוח עם שמיל כל הזמן, כל הזמן רבו, והוא לא אהב שהיא מניחת תפילין, הוא היה איש, איש דתי, הוא לא אהב את זה שהיא מניחה תפילים, והיו הורים לשמיים. אז מה עשה? נגר, מה עשה? מי שזוכר את הבתים שהיה לנו בראש פינה, שהברון בנה לנו, הם היו חמש על חמש על חמש, התקרה הייתה מאוד מאוד גבוהה. אז הוא הלך, הוא היה נגר, אז הוא בנה בחדר השינה שלהם, הוא בנה מין טרסה כזאת, מעץ, כן, ועשה, היה שם קרוקורות גג, הוא עשה מה שקראו לו בזמן ההוק, זה וו, וו, וקשר כבל, חבל ומזרון, זרק למעלה מזרון, והוא היה בערב, עולה לרמפה והולך לישון שם ברמפה. יום אחד פניה, אחרי שהניחה תפילין, רואה שהזקן לא יורד, חכה יום, חכה יומיים, הזקן לא יורד. אבל לפני כן, שכחתי לספר לכם, כי היא ממהרת אותי, אז לכן אני שוכר. לפני כן היה להם בן שקראו לו נוח, שגם הוא היה סנדלר, נגר. והוא, הם רחמו על הזקן, שהוא יורד כל הזמן עם חבל גולה, ועשו לו מדרגות. והוא התעקש, לא הולך במדרגות, רק בחבל. לימים, כפי שאמרת לך, הזכרתי, הוא לא ירד, לא בחבל ולא במדרגות. עברה יומיים, עלתה למעלה, ראתה את הבן אדם שהלך לעולמו. טוב, הזמינו את החבר קדישה, ומה עשו? שמו אותו על הלוקה, והתחילו לרדת במדרגות, והיא למטה, אומרת לו, אקשן ודביסט, אקשן שכמוך, בסוף ירדת במדרגות בסוף. רבותיי, תודה לכם על ההקשבה. יש לי עוד המון מה לספר לכם, אבל המרשעת הזאת לא נותנת לי מה נעשה. תודה, שיהיה לכם לילה טוב. תודה רבה, ונתראה בסיפורים אחרים בשנה הבאה.